זה שופר 07, נכון? כן. שפייה מאוד רחבה. כן. ממש גם כן נוח לתקוע איתו. בוא נראה, אם נוח לתקוע איתו, אנחנו נראה עוד מעט. זה אנחנו נחליט עוד מעט, כן. רגע, אבל השופר הוא בעל גימור יפה ונחמד, הוא ארוך קצת. צבע ככה יפה. צבע חמוד, מיוחד. גם זה. נכון. עם הכשר פה, יש פה הכשר על הפלומבה. כן, בוודאי. בוא עכשיו נתקע בו ב-07.